מדי שונו בשונו, קופה שעיר, שם מגבית מיוחדת, לקלות עניות, כל מי שיתרום למגבית הזאת, סכום של פדיון נפש, כמניין השם, בצירוף המניין שלא יזיבו, אז יזכירו את שמו, בעזרת השם, בציון, של ינוסם בן עוזיאל, ברוך יעזור מידו כנגד מידו, שכל מי שיתרום למגבית הזו, יזכו בעזרת השם להתארס, וזו השונו, בסייעתא דשמיא, זכות הצדוקה והתפילס, שנשמע ונשבסר בסורס טייבס, במהירו, אנחנו וכל ישראל, אמן ואמן.